שלום לכם, עוד שבוע עשיר באירועים עבר על הכנסת בכל הזירות, במליאה, בוועדות השונות ובסיעות. מה העסיק את חברי הכנסת, מה הנושאים בהם טיפלו, ואיזה הצעות חוק וחוקים עלו כאן במשכן. עובדים בכנסת, אנחנו מתחילים. תחקיר ההתעללות בקשישים בבית האבות נאות כיפת הזהב ששודר בסוף השבוע בחדשות 2 ממשיך לעורר דיון ודרישה למעשים בכנסת. שר האוצר משה כחלון פתח את ישיבת הסיעה שלו בקריאה הישר לבתי המשפט. הגיע הזמן שידע שכל מי שפוגע בחסרי ישע הוא ישלם מחיר כבד. ואני פונה פה לגורמי גם החקירה וגם הגורמים השיפוטיים שזה פעם ראשונה בחיים שאני עושה את זה. להקות בהם עד שהיה תכאב בפושעים האכזריים האלה. כשאני צפיתי בטלוויזיה, אני חייב לומר לכם, שדמיינתי כאילו שהוא מכה את אמא שלי. וזה דבר בלתי נסבל. שר הבריאות ליצמן שביקר אמש בבית האבות בחיפה, שיגר מכתב לראש הממשלה ושר האוצר עם התוכנית להתערבות בנעשה בבתי האבות בארץ. ליצמן מודה היום מעל בימת הכנסת כי על אף הביקורות של משרד הבריאות לא היה להם מושג כמה גדולה הזוועה. עשינו ביקורים, ביקוח. מה לעשות, המבנה הזה שהיה כל הבלגן שם, כלפי חוץ, בניין יפה, אוכל מצוין, נקי. הייתי אפילו שם אתמול בלילה. אבל לא ידענו מה שקרה בפנים. אנחנו יכולים לשים מצלמות ולעשות כל מיני טלאים, טלאי על טלאי, ובסופו של דבר גם לעשות פיקוח, אבל אנחנו יודעים שצריך לעשות פה רפורמה רצינית. זה יהיה בשלב מסוים. אין מנוס שמדינת ישראל לא תהיה סיעוד ממלכתי. זה יהיה. אם זה היה לי את הסיעוד, לא היה קורה. היה קורה פחות. אי אפשר להגיד לא היה קורה, היה קורה פחות כל הסיפור הזה. הפיקוח של משרד הבריאות מצומצם. כ-80 פקחים על כ-350 בתי אבות בישראל, מה שמותיר לפקחים אפשרות להגיע לכל היותר פעם בשנה לביקורת. בשדולה לאזרחים ותיקים שהתכנסה היום, הדגיש חבר הכנסת איציק שמולי, שמלווה את הנושא מספר שנים, כי לא פעם הביקורות בבתי האבות, שאמורות להיות ביקורות פתע, מתואמות עם הבעלים. משרד הבריאות, ובעיקר מערך הפיקוח שלו, הם חלק מהבעיה, הם לא חלק מהפתרון. אם מפקחים לפני שהולכים לעשות ביקורת בבית אבות מרים עם טלפון לבעלי הון כדי להגיד להם תסדרו את המקום, אנחנו באים, שיצא לכם במבדק בית מלון של 5 כוכבים, זה לא רק רקוב, זה גם מושחת. הדרישה של שר הבריאות כוללת הוספה של עוד 95 תקנים למפקחים, התקנת מצלמות וקידום רפורמת הבריאות שתעלה את מס הבריאות לכלל האזרחים ב0.5%, ובכך תספק שירותים נאותים יותר לחולים הסיעודיים. זה אוכלוסייה שהחברה הישראלית, זה ציבור שהחברה הישראלית פשוט זרקה אותו לשוליים. הוא לא במרכז, הוא לא מבקר את טראמפ, הוא לא נוסע לסינגפור, הוא לא נוסע לשארם לעשות שיחות שלום. הוא הגיע לגיל מבוגר, ירד לאיזושהי פינה כדי לסיים את חייו, ושם כבר אף אחד לא מתייחס אליו. ההליכים נגד בית האבות נאות כיפת הזהב נמשכים. היום העריך בית המשפט בחיפה את מעצרה של אירינה יגודין, האחות האחראית בבית האבות, עד למחר. יגודין נחשדת באי דיווח ולא בהתעללות. מבית האבות נמסר כי הם פועלים כעת גם להחלפת המנהל. ראיתי כשרות וראיתי בטופס שעושה צרכים על המכנס שלו, אוכל גרופים על זה, כי הוא עשה קקי ולכלך את כל המיטה. איך לא קמת והתלוננת למשרד הבריאות? ממש הלכתי. הלכתי למשרד הבריאות ונפנפו אותי כמובן. ידוע כבר זמן רב שיש מצוקת כוח אדם קשה בתחום הסיעוד בישראל, ואין מי שמציע פתרונות, והפתרונות קיימים בדמות הכשרה מקצועית ותמריצים למי שהולך לעבוד בסיעוד, בדמות פתיחת מסלולי קריירה בתחום הזה, ובדמות הבאתם של עובדים זרים מחול. המקרה המזעזע מבית האבות בחיפה הוא אחד מתוך שרשרת של אירועים שנחשפו גם בידיעות אחרונות. המבחן האמיתי של הממשלה, הכנסת ושר הבריאות בפרט, יהיה כאשר הנושא ירד מהכותרות. האם הטיפול יהיה מהיר ומועיל וימנע מקרי התעללות נוספים באנשים החלשים ביותר בחברה? ועדת הפנים קיימה דיון מהיר על כך שהמשטרה פושטת על מאות בתים במזרח ירושלים בניגוד לנהלים. חברת הכנסת מיכל רוזין מיוזמות הדיון אמרה כי חלק ניכר מהחוקים שהמשטרה קידמה בשם המאבק בטרור אינו דמוקרטי.
אתה יודע כמה שוהים בלתי חוקיים יש בפתח תקווה, עירי היקרה? הרבה מאוד, לדעתי זו אחת הערים שיש בה הכי הרבה שוהים בלתי חוקיים. אני לא רואה אתכם עושים מיפוי מבית לבית. ליד הבית שלי בשכונה מאוד טובה, בונים בתים, אני לא רואה שאתם באים לבדוק האם יש שם שוהים בלתי חוקיים, ויכול להיות שזה טוב ויכול להיות שזה לא טוב, אבל העובדה שאתם עושים את המיפויים האלה, ברור לנו שאתם לא מתייחסים למזרח ירושלים כמו לשאר הערים במדינת ישראל. ועדת הכלכלה דנה בנושא ההכשרות בענף הבנייה על רקע המחסור בעובדים מקצועיים והצורך לפתור את משבר הדיור. יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת איתן כבל, הדגיש כי הוא מרגיש ששום דבר בענף לא השתנה כבר 20 שנה, וזה מעיד על כך שאנחנו בצרות. שלושה דברים, הרבה ומהר, חדשנות ובטיחות. אלא מה, שכדי שיקרו הדברים האלה, בסוף צריך את הגורם האנושי. הרי מאחורי כל זה, כן, יש עובדים. יש עובדים ברמות שונות, ברמות מיומנות שונות וכו'. יש נתק במדינת ישראל שעדיין מתמשך בין הצרכים האלה שציינתי לבין הפעולה או חוסר המעשה המדינתי כדי להכשיר את כוח האדם שיוכל להביא את הסחורה. בדיון שקיימה ועדה לביקורת המדינה בנושא הטיפול בתשתיות הכבישים עלה כי תקציב הרחבת הכבישים אמנם גדל, אך במקביל כך גם מספר ההרוגים בתאונות הדרכים. לדברי יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת קרין אלהרר, תמונת המצב מדאיגה ביותר. אני מאוד רוצה להבין מכוח מה פועלות הוועדות האלה. זה חוק, זה תקנות, מי ממנה אותם? מה התוקף של הדוחות שהם מוציאים? בסדר, יש שיניים, אין שיניים. שאלת התחקיר היא שאלה בעיניי קריטית. זה שאין היום חיסיון או חסינות, לא בהעמדה לדין פלילי ולא ב... אפרופו, בסדר, הרפואה מתגוננת, ולא בתביעות אזרחיות, באותו תחקיר, זה מה שעורק לתחקירים. חברי ועדת החינוך, התרבות והספורט דנו בנושא חיזוק הכדורגל בפריפריה. בדיון הוצג כי הספורט מרחיק את בני הנוער מפעילויות שליליות ומחזק ערכים לחינוך, לסדר ולמשמעת. אין מספיק צלילות ובהירות לנושא הפריפריה והמרחק. למשל, להיות קבוצת כדורגל או ספורט אחר, במקומות רחוקים יש תקציב ענק שמושקע בהסעות, וכדי להגיע לטורניר או לאליפות, יכול להיות שכל הכסף הולך בתקציב הזעום, וגם רשויות חלשות, על היכולת בכלל להגיע לאותו מפגש, לאותו טורניר או לאותה ליגה וכו' וכו'. כנס חינוך טכנולוגי התקיים היום בסימן מגדירים מחדש את החינוך הטכנולוגי בישראל. את הכנס יזמה יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. לצערנו הרב, בעשורים האחרונים החינוך הטכנולוגי סבל מלא מעט סטיגמות, נגרם לו עוול לא קטן בעיניי, ומי ששילם את המחיר בעצם היו התלמידים. בסופו של דבר, הכנסות המדינה מגיעות מהמגזר העסקי, מהמס על העובדים, ואותם אנחנו צריכים לבוא, לפעול ולחזק, וזה מה שבכוונתי לעשות. העוני הוא לא גזירת גורל, כך הסכימו היום כל הדוברים ביום בו ציינה הכנסת את המאבק בעוני. בשלל הוועדות השונות עסקו בהיבטיו השונים של העוני בחברה הישראלית, ובעיקר איך וכיצד ניתן לצמצם אותו. בוועדת העלייה והקליטה העירו את המצוקה של עולים קשישים שהם העניים ביותר בישראל על פי מדד העוני. במסמך רואים שהעולים החדשים הם הכי עניים במדינת ישראל בהשוואה לאוכלוסייה יהודית. ומתוך העולים גם הקשישים הם הכי עניים. אם לישראלים הצברים קשה להם להתמודד עם המציאות הישראלית בהיעדר פתרונות ראויים לדיור, אז כיצד עולים, בין הם חדשים או בין הם ותיקים, אמורים להתמודד עם המציאות הזאת? לנו, שאנחנו באנו בלי שומנים עודפים, באנו בלי עזרה מחוץ, ובאנו בלי קרובי משפחה בעצם, כן, שיכולים לממן אותנו ולעזור לנו, אז כמובן שהנושא הזה יהיה תמיד מספר אחד בסדר העדיפויות של כל עולה ושל כל יהודי שרוצה לקשור את גורלו במדינת ישראל. העולים הקשישים שחלקם מגיעים לארץ בגיל מבוגר אינם מצליחים להשתלב במעגל העבודה, ורבים מהם נדרשים לקבל קצבה וגם סיוע בשכר דירה. סיוע שלא תמיד עונה על הצרכים המינימליים ביותר. הגדלנו ב-40 מיליון בתקציב 17 ובעוד 40 מיליון נוספים בתקציב 18 את הסיוע בשכר דירה לקשישים, שגם שם יש אחוז ניכר של עולים,
בתקציב 17 ותקציב 18, 45 מיליון שקלים בכל שנה, בסיוע בשכר דירה לממתינים לדיור ציבורי. מבין אוכלוסיות העולים, אז שיעור או ייצוג גבוה יותר מבין האוכלוסיות העניות קיים בקרב עולים שהם בני העדה האתיופית. לאור חוסר הסיוע המספק, דרש יושב ראש הוועדה חבר הכנסת נגוסה להקים גוף מתכלל במשרד הקליטה לטיפול בעוני בקרב העולים. בבקשה. גם ועדת החינוך נדרשה לסוגיית העוני, ובעיקר בכל הנוגע למועדוניות הפועלות בשעות אחר הצהריים, ונותנות מענה לילדים נזקקים בגילאי בתי הספר היסודי. בוועדה עלתה המצוקה של אי תקצוב המועדוניות שנמצאות על סף קריסה. אין מענים בקהילה. על כל ילד במועדונית יש לפחות 10 ילדים נזקקים שאין מקום בשבילם, אפילו בגילאים שהמועדוניות פועלות, קל וחומר אחריהם. בדיון נכחו בעיקר אנשי חינוך ומנהלי מועדוניות, אך שני הנציגים העיקריים לא היו נוכחים. לא נעים לי, אבל בעיקרון שני השותפים המרכזיים לא נמצאים כאן, שזה משרד הרווחה והשלטון המקומי. נציגי משרד הרווחה אומנם לא הגיעו לישיבת ועדת החינוך, אך שר הרווחה חיים כץ הגיע לכנס המרכזי בנושא המאבק בעוני, ושם הציג בין היתר את הפיילוט, בו מי שיהיה זכאי לתרומות מזון יוכל לעשות זאת באמצעות כרטיס מגנטי, ולא בחבילות מזון כפי שהיה בעבר. הם לא יקבלו את חבילות המזון לחג, הם לא יצטרכו להצטלם שפופים, הם יבואו לסופר, אם הוא לא רוצה לקחת אורז והוא רוצה לקחת יטריות, הוא ייקח יטריות והוא יעשה עוד דבר. הוא יעמוד בתור לשלם. ועל לעמוד בתור לשלם כמו כל אזרח, זה מעלה את הערך העצמי של הבן אדם. וייתן לו טיפה מהכבוד שלו. שהוא יודע שהוא עומד בתור והוא לא לקח אורז והוא לקח יטריות כי הוא רוצה יטריות והוא משלם עבורם. בעמותת לתת שאחראית על חלק נכבד מחבילות המזון, תוקפים את המהלך ואומרים כי הוא פופוליסטי, וכי המיזם יעלה הון שלא יגיע בסופו של דבר אל הנזקקים האמיתיים. ובהקשר זה, בוועדת השקיפות הוצג מחקר של מרכז טאוב, המראה כי מדינת ישראל אינה עומדת בהתחייבויות בכל הנוגע לצמצום העוני. המחקר נחשף כי מדינת ישראל השקיעה רק 25% מהסכום על עבורתה ועדת הללוף שהוקמה על ידי הממשלה למיגור העוני. כלומר, במקום 7.4 מיליארד שקלים, הוקצו בשנת 2016 רק 1.9 מיליארד שקלים עבור התוכנית. בשורה התחתונה, יותר משפחות קיבלו פחות ממה שהדוח קבע כי מגיע להן. בכנס למלחמה בעוני קמה אחת המשתתפות וקרא לעבר השר כץ את הדברים הבאים. למה אני צריכה להיות ענייה? כי אתם, מקבלי החלטות, לא משנים את התפיסה ולא מעלים את השכר שלנו כמו שאתם מעלים את השכר שלכם. שר הרווחה חיים כץ לא נותר חייו. אני מתנצל שאני מנסה להעלות לכם את השכר. אני מאוד מתנצל. אני מתנצל שהצלחתי לעובדי משרד הרווחה להעלות את השכר. אני מתנצל שבא מישהו ומנסה לעזור, אני מתנצל. כי אני לא יודע להביא את כל התוצאה. ואכן, שר האוצר כחלון פעל להעלאת קצבת הזקנה בישראל, ובמשרד האוצר אומרים כי השיפור במצבם של העניים בישראל יגיע כבר השנה. אך מנגד, הצעת החוק של חבר הכנסת אילן גילאון להשוואת קצבת הנכות לשכר המינימום טרם זכתה לתמיכתה של הממשלה. כך או אחרת נראה כי יום המאבק בעוני יתקיים בכנסת גם בשנה הבאה. הוועדה המשותפת לוועדת הכנסת וועדת חוקה חוק ומשפט דנה היום בהצעת חוק מימון המפלגות. לאחר אישורו בקריאה ראשונה וכהכנה לקריאה שנייה ושלישית, התייחס מגיש החוק ויושב ראש ועדת הכנסת, חבר הכנסת יואב קיש, להשפעתו על גופי התקשורת. אני יודע שיש נטייה וכולם שמחים לתקוף את העיתון הימני במדינה שזה ישראל היום, אבל ברוך השם, אני יכול להתחיל כמעט על כל אמצעי התקשורת פה שאני רואה בהרבה מהם אג'נדה פוליטית, נטייה לצד כזה או אחר, ואני לא חושב שהחוק הזה תפקידו עכשיו לפעול לסגירת ערוצי תקשורת במדינת ישראל, גם אם הם טובים לכם או רעים לכם, ולא משנה מי זה עליכם בעניין הזה. בוועדה המיוחדת לזכויות הילד שדנה במקרים של מוות פתאומי ובלתי מוסבר של תינוקות עד גיל שנה, עלתה הבעיה לזהות בוודאות את מספר המקרים של מוות בהריסה ומה ניתן ללמוד מהם בעתיד. החוק היום, חוק הפתולוגיה, לא מאפשר נתיחה אחרי המוות, אלא בתנאים מסוימים, שהתנאים הם בעצם הסכמה של המשפחה.
צריך להיות הסכמה משפחה, או שיש יש שלושה רופאים שמסכימים, או שיש חשש לאירוע פלילי, ואז המשטרה ומהפרקליטות, בית המשפט, מורה על הבירור. בדיון שקיימה הוועדה לביקורת המדינה על תקציב משרד החינוך, יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת קרין אלהרר, העלתה בעיות הנובעות מדוח מבקר המדינה בנושא תקציב החינוך. במשרד אין מידע מלא על ההוצאה הלאומית של החינוך. ראינו את זה גם בדיון הקודם. אין מעקב מספק על ביצוע התקציב במוסדות החינוך עצמם. אין בקרה מספקת על הדיווחים של מוסדות החינוך ובכלל. אחרי שהכסף מוקצה, הרבה פעמים חסר את מי שיוודא שהוא בסוף באמת מגיע ליעד. חבר הכנסת מסעוד גנאים מהרשימה המשותפת בירך היום במליאת הכנסת את שמואל אבואב על מינויו כמנכ״ל משרד החינוך ודיבר על האתגרים הרבים שמצפים לו בצמצום הפערים בחינוך. אני רוצה לנצל את הנאום שלי כדי לברך על מינויו של מר שמואל אבואב למנכ״ל משרד חינוך. בפניו הרבה אתגרים. האתגר הראשון זה העניין של הפערים והשסעים בחינוך בישראל, במיוחד בין החינוך הערבי לבין החינוך היהודי. בפניו גם האתגר שדנו עליו היום, הדוח של מבקר המדינה על החינוך לסובלנות ונגד גזענות. הרבה כשלים במשרד החינוך שלא לימדו ולא חינכו לחיים סובלניים ולקבלת האחר. והחוג למקרא התכנס היום בכנסת בנושא מעגל החיים במקרא ובספרות האגדה. מערכות יחסים מניעות את העולם, בעיקר בין איש ואישה מבקשים להפוך לזוג. עם או בלי נישואים, גם בעולמנו הפחות, הפתוח והמתירני לפעמים, ואולי דווקא בו, יצירת קשר, אהבה ובניית אמון וקרבה, היו ונותרו אתגר גדול. על פי מחקרים, שיעור הנוער הלהט"בי המתאבד גבוה פי שלושה משיעורו באוכלוסייה, כך שהאופן בו ינהג הצבא בעניין הזה, יש בו פוטנציאל אמיתי להצלת נפשות של ממש. אני כחבר כנסת ערבי, מוסלמי, זה דבר חריג וקצת שונה לחלק מהאנשים שאני נמצא כאן. ויש כאן, אני הבנתי, חברים ערבים שהם מהקהילה, ואני אשמח להיות הכתובת. העובדה שבשנת 2017 מדינת ישראל עדיין לא מאפשרת לנו להתחתן עם בחירי ליבנו, לאמץ ילדים בישראל ולהיעזר בהליכי פונדקאות המוסדרים בארץ למעלה מ-20 שנים, שמורה רק לאוכלוסייה מסוימת, היא תעודת עניות היסטורית לקברניטי המדינה ולבית המחוקקים הזה. ועדת חוקה, חוק ומשפט אישרה פה אחד לקריאה ראשונה את הצעת חוק בתי הדין הרבניים, כך שיוכלו להוציא צו מאסר ולהטיל מגוון מגבלות נוספות על אסיר שהינו סרבן גט במטרה להביאו למתן גט. אני לא חושבת שהוא צריך לקבל הטבות, הוא בטח לא צריך להשתתף במסגרות לימודיות ולקבל אוכל כשר למהדרין ולשהות באגף התורני וללמוד תורה כל יום, כי הוא כל כך דתי. רק דבר אחד הוא שכח, שהרבנים אמרו לו שהוא צריך לתת גט. בזה איכשהו הוא ממש חילוני. מליאת הכנסת אישרה היום בקריאה טרומית את הגדלת מענק השחרור למשרתי השירות הלאומי של חברת הכנסת שולי מואלם רפאלי. יוזמת החוק מסבירה היום כי ההצעה מבקשת לתת את מה שמגיע בזכות ולא בחסד גם למי שמשרת את המדינה בשירות לאומי אזרחי, וכי כיום מענק השחרור שקבוצה זו מקבלת נמוך בהרבה. במקום 194 שקלים לכל חודש שירות, יותקן הסכום המשולם ל-277.5 שקלים לכל חודש שירות, וכן לקבוע כי עדכון הסכומים האמורים יהיה רטרואקטיבי. הממשלה תומכת בהצעת החוק בלבד שתוכפף לתזכיר החוק הממשלתי, תיקון חוק קליטת חיילים משוחררים. בוועדת הכספים הושג הסדר שיאפשר את המשך פעילותו של מפעל המתכות שתולה שעל גבול הלבנון. בדיון מעקב שקיימה הבוקר ועדת הכספים בנושא, נטען כי הלחץ שהפעילה הוועדה על משרדי האוצר והכלכלה עשה את שלו, כמו גם הקריאה להסתדרות,
להעמיד הלוואה לחברה ולבעלי המפעל להביא משקיע מטעמם שיוסיף גם הוא למאמץ למנוע את סגירת המפעל. אני זיהיתי סינרגיה די משמעותית בחיבור הזה. תמור משלימה את הטכנולוגית, את שטולה. שטולה תיתן לתמור את האפשרות להיכנס לשווקים שהיום אנחנו לא נמצאים בה. ואני חושב שבסך הכל אנחנו יכולים להצליח להבריא את החברה הזאת ולהחזיר ימיה כקדם. מדובר במפעל שנמצא על גבול הצפון ועוסק בדברים מאוד חשובים. וזה שאתה חברה רצינית ואתה נכנס בתור משקיע לעניין, אתה מעלה את הנושא הזה על רמה גבוהה יותר מבחינה תקציבית, מבחינת ההשקעה בזה, ואני מברך אותך על כך. עוד נושא שעסקו בו בוועדת הכספים, הוועדה דורשת כיסוי מלא של העלויות של אשפוז פצועים סורים בבתי החולים בצפון. מעולם הבית חולים לא היה בגרעון, רק שהגיעו הסורים. מעולם, תבדקו אותו, 30 שנה אחורה, לא היה בגרעון בעודף כסף, בניהול שלו הכספי. מאז שהגיעו הסורים זה בעיה, החולים הסורים זה בעיה. מה אתם רוצים, לקבור את בית החולים הזה? זה בית חולים שמשרת 600 אלף תושבים. אנחנו סובלים היום מהדבר הזה, אני אומר לכם את זה. והוועדה המיוחדת לצדק חלוקתי ולשוויון חברתי דנה בנושא מצוקת החנייה החמורה שקיימת בבתי החולים ברחבי הארץ. החנייה בבית החולים הינה דבר אלמנטרי, ובמדינת ישראל של 2017 ראוי שכל אדם שבא לביקור בבית החולים יזכה לעשות זאת ללא קושי, כך נטען. אנחנו יודעים שמה שקרה עם ראשי החנייה שכן קיימים הפכו לאיזה מנוף כלכלי, אפיק כלכלי של הכנסות לבית חולים, ולא כדבר שאנחנו רואים איזה כדבר מובנה במתן השירות במסגרת השירות שניתנים למושפזים ולבני משפחותיהם. חנייה כיום ב-2016-2017 היא צורך בסיסי. זה מה שעשתה הכנסת השבוע, נהיה כאן שוב גם בשבוע הבא עם עוד חקיקה ועבודה פרלמנטרית במשכן. להתראות.